ביקשנו שיציבו דגל בכניסה ליישוב. אנחנו יישוב יהודי. דגל ישראל הוא סמל רשמי של מדינת ישראל. הוא תלוי בעצם בכל מוסד, בכל בית, גם בארץ, גם בכל. בעיניי להניף דגל לאירוע זה מרגש. וזה גם שם אפילו, ואני נורא מתרגשת, בימי עצמאות. הבית הראשון ששם זה אני. מסביבנו בכל הרחוב המועצה תולת גלים. בזמן הזה זה שם גם את הדגש על הערכים שאני מאמינה בהם ושהוא מסמל. ובשבילי ציונות זה לעשות, זה לא להניף דגל. אז אני כמו בפוקר, אני רוצה לעלות את העיבור. כאילו זה בכפר ורדים, לא מסכימים להניף דגל ישראל, כי זה מרגיז אולי גם ערבים. ובאוניברסיטת תל אביב, בטקס סיום החוג ללימודי הרוח, אז במקום להשמיע את התקווה, שזה המנון שכתב לפני הרבה שנים נפתלי ארץ הימבר, מזמן, אז השמיעו את אני ואתה נשנה את העולם של אריק איינשטיין, כי אמרו שזה לא יפגע בסטודנטים ערבים. זהו, הטרללה הגיע למקומותינו, זהו, זה הגיע, אוניברסיטת תל אביב וכפר ורדים, לא דגל, לא המנון, תענוג. מה קורה? אני הראשון? כן, אתה הראשון. בואו נפריד בין שני הדברים. כן. לא דין אוניברסיטה כדין מועצה מקומית. תתחיל בעין. אם יש אחוז גבוה של פלסטינאים, לא נורא אם ישירו פעם אחת אני ואתה. עכשיו, לגבי... זה ערבים, זה ערבים ישראלים. עם הערבים ישראלים. אם הצופים פה יכלו להתרשם שכפר ורדים הפך להיות כפר אנטי-ציוני, אז חשוב להסביר להם שזה לא נכון. יש דגל בבית ספר ויש דגל בבית כנסת, הם לא מגדירים את עצמם כאנטי-ציוני, זה בדיוק. הגיעו לאיזה פינה, מישהו שם הגיע לאיזה פינה. פינה אחת עם השנייה שם, לא הבנתי מה הקשר. כן, רבו ביניהם. וזה ממש אנחנו עושים. אל תעשו מזה מה שזה לא. אל תעשה, אמרו לך, אל תעשה מזה צימס. מה? כולה דגל. כולה המנון, הוא אמר בזה. אני לא אמרתי כולה דגל. לא, בסדר. כולה, כאילו, במקום הזה. אף פעם לא הבנתי את המשפט שאי אפשר לסטוס את המקל משני הצדדיו. כי האמת היא, למשל, אני לוקח את הפטיש הזה. כך. הנה, אתה יכול. אפשר לסטוס את המקל משני הצדדיו. כי זה מקל קצר. בדיוק. למה אני אומר את זה? למה אתה אומר את זה? כי מצד אחד, אותם חברים של דרור פויר, אבל לא פויר. לא פויר, חברים. לא פויר, חברים אמרו לנו, הישראל, הערבים ישראל הם חלק מישראל. מגיע להם שוויון זכויות. אה, ושתי מדינות לשני עמים. מדינה יהודית, מדינה לא, תכניס גם את זה. בשנייה בתוך הזה. זה לא הסיפור של כפר ורדים. ואני בעד. לא, אני מדבר באוניברסיטת תל אביב. עכשיו באים אותם ערבי ישראל, ולא פלסטינים, כמו שאמרת, הם ערבי ישראל. הם מגיעים למוסד ישראלי. שעדיין הדגל הרשמי שלו והמנון הרשמי שלו מאוד מסוימים. פויר, אל תעשה להם את ההנחה הזאת. אם אתם רוצים שוויון, די. גם בחובות וגם בזכויות, ההנחות אתה די. אתה באמת אומר... למה די? רגע, למה די? שנייה. למה די? מה קורה לכם? רגע, למה די? הוא רק רוצה כוח ולתת בראש. כוח? שנייה. רגע, למה די? כן, בוא נשמע, למה די? הוא עשה והבן שלך חס וחלילה לימד רפואה באוניברסיטת בודפשט. כן. ובקשו ממנו שיר המנון שכולל את המילים נפש נוצרי הומייה. נו. אוקיי? והוא לא נוצרי. אז הוא לא השיר. ובנחה שיהיו לו חברים בכיתה שנורא אוהבים אותו וירצו שהוא ירגיש בנוח ויסיים איתם ביחד. אבל בבודפשט לא השירו את ההמנון? באנגליה לא השירו את ההשירות של הקווין? לא השירו את ההמנון? לא השירו את ההמנון בישראל או בהונגריה? אולי השירו את ביש הביטלס. אז למה? אז למה אני צריך לממן את החרא? למה? אז אני לא רוצה לממן את האוניברסיטה. מה זה שומעים אותו באספקט השעה? מה שאתה אומר? צריך לשמוע אותו יום יום. זה ההמנון של מדינת ישראל. בסדר, נכון. אבל לא מכל הזמן. תחזיר לי את הפטיש, אני לא יכול לתפקד. כי רציתי להראות לך שאפשר לתפוס בבטל. הבנתי, הבדיחה. אני לא עושה חוזרים על בדיחה פעמיים, כן. א', אם לא היה שנת בחירות ברשויות המקומיות, אז הייתי אולי אומר משהו אחר, אבל אני חושד שזה קשור כל הסיפור הזה לבחירות ברשויות המקומיות. דבר על האוניברסיטה. לגבי האוניברסיטה, אני לא חושב שצריך להשמיע גם משחקי כדורגל, אבל... פלייש. הרבה יותר מדאיג אותי שבפקולטות למדעי הרוח, בתוך הפקולטות, העולם המעוות שמנחילים שם הסטודנטים, אני מדבר על אוניברסיטת תל אביב לדוגמה, כן? התפיסות החולניות שמפרידות בין טוב לרע, שאומרות שאם אתה לא הולך בתלם אחד, שזה הדבר הכי נורא לאקדמיה, אם אתה לא תחשוב כמונו, ואם אתה לא תדבר כמונו, ואם אתה לא תאמין כמונו, זאת מתרסקים. ואין מרכז הרב באוניברסיטת תל אביב? פואר, אתה מאבד, תקשיב, אוניברסיטה בדיוק זה כנסיית השכל, היא הייתה אמורה לבוא לנתץ את הדעת ולהגיד, אני פלורליסטי. למדת שם? כשאתה, למדתי באוניברסיטת תל אביב, כן, במקרה. כן, כשאתה בא ויש לך דוגמה גם באוניברסיטה, אין לה זכות קיום. אין דוגמה באוניברסיטה. אין לה זכות קיום.